עשינו? סליחה! יגאל, למה שואל? יגאל? לא פגשת אותה. משטרה! יגאל! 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 שומע, שומע. הוא שומע, הוא לא רוצה... יש כרגע מבררים את השופט, אם יתנו להם לדבר... זה הכל, רבותיי. יש פה אסירים. לא חשוב, לא שייך. הרבה מאוד זמן, זה להגיד משהו. רגע, רגע. לא לראיין כלום, גם לא להקים, לא לראיין. ציון, אל תתרום. רואים מצלמה למעלה. רגע! מרגלית, תנו לנו להכניסו את הגברת, תנו לנו כבר. היא לא יכולה להיכנס לעולם. לא, תיכנס לעולם, היא תיכנס עד הסוף. תפתח לי.